ما אני מבקש לא להפריע לי. מה היה כל כך לחוף? מה יש? היי! מה יש לסתום את הפה, שמעת? אתה לא יודע לסתום את הפה? מה? אתה רצחת את סיגי? אז תשתוק! אני לא צריך לשמוע מטובה את הסיפור הזה, ברור? טובה, טובה אמרה לך? לא, ציפור קטנה לחשה לי. בסדר, אני לא אמרתי כלום, אני לא אמרתי כלום, אני אשמע לך, אבא, אני לא אמרתי כלום, את השם שלך. אתה לא אמרת כלום? אני אשמע לך, סליחה, בוא, תלחץ יד, אני מצטער. אני מצטער, בוא, תלחץ לי יד, נו. תלחץ לי יד, אני מצטער, אני מבקש סליחה. היי! אתה מתחנתם! אני אתה נראה לי! עוד לא קרה ממך, אני אומר לך! אני פורסם את הקלטת הזאת! אתה לא מתבייש, אתה מאיים עליי, אתה פורסם את הקלטת הזאת! אני פורסם אותה! הקלטת הזאת היא מזמן כבר לא אצלך! מזמן! מזמן היא לא אצלך! חתיכת ספר! כן? אולי הכנתי עותק? הכנת עותק, אני ארצח אותך! אני ארצח אותך אם אתה הכנת עותק שלך, ברור! חתיכת ספר! די! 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 תערוג אותי כבר! תערוג! אל תבחן אותי, אני הרגתי לה הרבה פחות! על הרבה פחות אני הרגתי! תמיד רציתי שאני אמות! תמיד רציתי שאני אמות במקום הנכון! בוא תערוג אותי! אוף לי מהעיניים, אוף אתה לא בן שלי אתה, אוף, לך, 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 לך מכאן, לך, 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 אתה לא בן שלי יותר, לא יש לך פעם הבן שלי, תלך, תלך